איזה יופי, איזה גלי. רגע, איך? מקסים זה זה, לא? זה? עזוב תחנת דלק והתפוצצו. לא, יש קיר. וואו, חורך כמו... היא נכנסה בפנים, רגע, רואים ים או לא? כן, רואים, רואים ים. מה זה? כמו שאתה כזה, תרזיל. סמה ביצל. יופי. Здесь, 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 здесь. Посмотри, как ты снимаешь. Все, грязно снимаешь.